אנו נמצאים, כך אני מקווה, ערב הקמת ממשלה חדשה. כמו החברה הישראלית, גם היא תיבנה מפלגה ועוד מפלגה, שבט ועוד שבט, יהודים וערבים, נשים וגברים, דתיים וחילוניים, עם הרבה שונות פוליטית, אך עם מכנה משותף בסיסי של רצון באחדות ואחריות חברתית. המחלוקות האידיאולוגיות הרבות בחברה הישראלית לא נעלמו ולא ייעלמו. אך הגענו לשעת מבחן שבה עומדת מחלוקת אחת מעל כולם. ולא, זו לא המחלוקת בין כן ביבי ללא ביבי. זו מחלוקת על צורתה ומהות קיומה של הדמוקרטיה הישראלית. על השאלה האם שחיתות ורמיסת שלטון החוק היא נורמה או שהיא קו אדום? האם שיסוי, פלגנות ורמאות הם ערכים שעליהם לחנך את ילדינו? התשובה שלנו היא כיבוד שלטון החוק, שיח מכבד גם במחלוקות והחזרת המשילות והשפיות לזירה הציבורית. כל השאר יחכה. כן, זוהי אזעקת אמת. ללא חוסן פנימי לא תהיה התגייסות לשמירה על הביטחון מול אויבינו. או שננצח ביחד, או שנתפצל וחלילה נתפורר. אנו נמצאים במצב חסר תקדים. אלימות בערים המעורבות, שנאה יוקדת בין שמאל לימין, וששעים הולכים ונפערים בין השבטים בחסות מערכות בחירות חוזרות ונשנות, הנבנות על קמפיינים של הסתה ופלגנות. את התוצאה הזאת אנחנו רואים בבתי הספר, ברחובות ובכיכרות העיר. חוויתי זאת על בשרי, וכעת אחרים חווים זאת. העובדה שבשל מהלכים דמוקרטיים נבחרי ציבור הופכים למאוימים, מעלה חשש גדול שלא למדנו לקח, לא מההיסטוריה היהודית של שנאת חינם וגם לא מרצח רבין. זו העת של כל מנהיגי הציבור לצאת בקריאה חד משמעית נגד כל איום או כל התנהגות באלימות. יהיו ההכרעות הפוליטיות הדמוקרטיות אשר יהיו, כולם צריכים לכבד אותן ולהימנע מלחרחר ריב, ושלא לומר חלילה מלחמת אחים.